בדרך כלל אנחנו כשמגיעים לאתר, אני תמיד משתדל לעלות לנקודה הכי גבוהה, ואז נתחיל לעשות תצפית, להבין איפה אנחנו. אבל כדי שלא נדלג על הקוצים שאנחנו רואים פה בעיקר, אז אנחנו נעשה תצפית למעלה. אז זה יגיע, אל תדאגו. אבל לפני כן, מי שכבר מטייל איתי יותר מפעם אחת, מכיר שאני תמיד אוהב לשאול מה הדבר החשוב ביותר להביא לטיול. Next things short, מה שאומרים. נכון. איפה זה מרכז התנ"ך בטלפונית? זה בתצפית. אז כל הדברים חשובים, חטיפים ומים ונעליים וכובע ומקלות וכל התשובות נכונות. אני שאלתי מה הכי חשוב. ספר הספרים. כן, אנחנו מטיילים בארץ, אנחנו מביאים את התנ"ך, ולא משנה איפה שאנחנו מטיילים, אנחנו יכולים לפתוח אותו. וגם כשאתה הולך, התנ"ך. כן, בדיוק, יפה. לא, אני אומר, כשמטיילים בדרום אפריקה, בדרום אמריקה, זה הקדמה. אז אפשר להשאיר את התנ"ך בתיק, לא צריך להוציא אותו כל הזמן. דרום אפריקה. דרום אפריקה, דרום אמריקה. אבל ככה אנחנו חייבים להוציא אותו. אנחנו, אני רק אולי אגיד קודם לכן, אני פותח בספר יהושע, והסיבה לכך שאנחנו נמצאים בתל בורנה. התל נמצא בחלק התחתון שלו, תכף נעלה למעלה. עמית, הגענו מצד השני. תל בורנה נקרא בערבית תל בורנת. יש כאלה שאומרים שזה כמו הבורנת, הכובע האיטלקי הזה, ככה יש לו צורה כזאת. אבל האמת שאם מסתכלים על מקורות קדומים יותר, למשל מפה של ואלטר וילדה מהמאה ה-19, הוא קורא לזה תל בולנת, דמת. וגם צ'ארלס וורן קורא לזה לוואדי פולמט, לוואדי בולנק, עם למד, לא עם רש. לא בגלל זה, בגלל סיבות אחרות, אבל עכשיו אפשר להגיד גם בגלל זה, כיום רבים מזהים את האתר עם לבנה המקראית. בולנה, לבנה, זה אותם אותיות פשוט בשיבוש. אם זה לא משכנע אתכם, ולא ניכנס כרגע לכל ההזכורים של לבנה, אני רק אזכיר כמה, אבל המקל בפטיש התגלה לפני כמה שנים, 3-4 שנים. אחד מהצוות שלנו פה בתל בורנה, קריס מקיני, דוקטור קריס מקיני, בחור מאוד נחשר מטקסס, ישב עם מפות בריטיות. עכשיו היום, בעידן האינטרנט, אנחנו לא צריכים לחפש מפות בריטיות בספריות, נכון? אנחנו פותחים בגוגל בזה, ויש לנו את כל יש אתר שאתה יכול לראות את כל המפות הבריטיות. עלייה וקוץ בה. למה? כי מה עושים באתר אינטרנט? לוקחים את כל המפות ומחברים. אבל כשהוא הסתכל במפה, שיש גם את השוליים של המפה, אז הוא ראה של הוואדי ש... שוב, נעלה למעלה, נראה אותו, שיורד מכיוון תל גודד ותל בורנה, השם שלו מופיע מחוץ בשוליים של המפה. זה נקרא ואדי אבו לבן. שזה, מבחינתנו זה המכה בפטיש לזה ש... שימור שם לבנה. ששימור שם, אתם יודעים מה, לפחות זה או פה או בתל גודד. יש כאלה שעדיין חושבים שזה בתל גודד, לגיטימי. אבל רוב, אבל שוב, גם השם תל בולנה של המקום הזה, לוקח אותנו יותר למקום. אנחנו יודעים על לבנה המקראית. מאיך הבריטים האלה הם את כל השמות האלה? שאלו את המקומיים? שאלו את המקומיים, כן. ככה הם ייפו את כל הארץ, שאלו את כל האנשים שהסתובבו. חצי עולם. הם עשו עבודה טובה, הם עשו עבודה טובה, אין 100%, אבל הם עשו עבודה טובה. בספר יהושע כולם מכירים את הסיפור של הגבעונים, נכון? כן. הגבעונים הגיעו, שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו והאי, עשו בעורמה, הצטיירו, לבשו בגדים כאילו הם באים מרחוק, וכרתו ברית עם יהושע. הכנענים שגרו בארץ לא אהבו את הסיפור הזה, נכון? פרק י' ביהושע, והיא כשמוע אדוני צדק מלך ירושלים, כי לחד יהושע את האי ויחרימה, כאשר עשה ליריחו למלכה, כן עשה לאי ולמלכה, זה מצד אחד. מצד שני, וכי השלימו יושבי גבעון את ישראל, והיו בקרבם. עכשיו, גבעון זה לא סתם, ויראו מאוד כי עיר גדולה גבעון, כי אחת הרי הממלכה. נכון שזה בגבעון יושבת בהר, ושם לא היו יותר מדי הרי ממלכה, היה את ירושלים, היה את שכם, אבל היא, גבעון עצמה היא לא ירושלים, אבל היא עיר גדולה, כי אחת הרי הממלכה.
וכי היא גדולה מן העי וכל אנשי הגיבורים. ואז וישלח אדוני צדק מלך ירושלים, אלוהה מלך חברון, אל פיראה מלך ירמות. חברון, כולנו יודעים איזה זה חברון. ירמות, כן, נמצאת היום במרכז רמת בית שמש החדשה. כל השכונות החדשות נבנו סביב התל הזה. ואל יפיע מלך לחיש, לחיש נמצאת 8 קילומטר דרומית לנו, ואל דביר מלך עגלון לאמור. איפה נמצאת בדיוק עגלון? האם זה תל חסי שהזכרנו מקודם? אם זה משהו אחר? יש שאלות. עלו אליי ועזרוני ונקה את גבעון, כי השלימה את יהושע ואת בני ישראל. ואז המלחמה של 5 מלכי האמורי הללו עלו על גבעון, ואז הפסוק המפורסם, שמש בגבעון דום, ירח בעמק האלון, יהושע עם צבאו בא לעזרת גבעון, ומניס את כל הברית, נכון? איך נקרא? ברית מלכי הדרום. יש אחרי זה ברית מלכי הצפון, זה ברית מלכי הדרום. ואז אחרי שעברו את עמק האלון, וישב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה הגלגלה, וינוסו 5 המלכים האלה ויחברו מערה במקדה. איפה זה מקדה? מקדה בדרך כלל מזוהה באזור השפלה הגבוהה, באזור חירבת אל קום, היום מעבר לגדר, מזרח לגדר הפרדה. באזור של תרקומיה, פחות או יותר, כן. קצת יותר צפונה, אבל לא רחוק. ואוקיי, אז עברו את מקדה, היכו שם חלק מהמלכים שהתחבאו שם במערה וכו' וכו'. תפסו את כל המלכים, שמו את הרגליים לצבא. אני מדלג על התיאור הזה, כי אנחנו רוצים להמשיך. את מקדה לחד יהושע ביום ההוא ויקה לפי חרב. ואז ויעבור יהושע וכל ישראל עמו ממקדה לבנה. וילחם, לבנה היא לא הייתה אחד מחמשת המלכים, גם מקדה לא, אבל הם ברחו ממקדה, ואחרי זה המשיכו מערבה, וילחם עם לבנה. ויתן השם גם אותה ביד ישראל ואת מלכה, ויקה לפי חרב, ואת כל הנפש שרסו בה, לא השאיר בה שריד, ויעש למלכה כאשר עשה למלך יריחו. לא כתוב ששרפו אותה, אבל כתוב שהיכו אותה ועשו לה כל מה שעשו ליריחו. ואז מלבנה לחישה. ויחן עליה וילחם בה ויתן השם את לחיש ביד ישראל וילכדיה ביום השני. ואז הגיע מלך גזר וכו' וכו'. כלומר יש לנו תיאור של עיר כנענית שנחרבת על ידי יהושע בן נון. עכשיו אתם יודעים שהיום בעולם המחקר המקראי הרבה מתייחסים לסיפורים האלה בתור סיפורים שקשר בינם לבין המציאות לא קיים. טוענים למשל שהאי, עשו חפירות באי, בחירבת התל, לא מצאו שם בכלל עיר שהייתה קיימת, עיר שנחרבה 1,000 שנה קודם. זאת אומרת, לקחו החברה האלה את הסיפור של האי, שראו עיר חרבה, הלביש את זה על יהושע. ויש היום הרבה איזה טרנד, שלא רק היום, כבר 30 שנה, הולך בצורה כזאת. מצד שני, יש לנו מקומות, כמו חצור לדוגמה, שיש שם חורבן בולט, וכמו מקומות אחרים, שרואים שכן היה איזשהו משבר, וכן אמרנו סוף תקופת הברונזה המאוחרת, משבר גדול בכל הארץ, וחורבנות אולי לא באותה שנה, אולי לא באותו 50 שנה, אולי, זאת אומרת אולי זה הסתרע ליותר זמן ממשהו מצומצם שאנחנו, שאחרי זה חז"ל אומרים לנו שזה היה ב-14 שנה, אבל יש לנו חורבנות, ופה אנחנו מגיעים ללבנה. אז אם אנחנו מקבלים את זה שפה היא העיר לבנה, השאלה מה העדות שיש לנו? האם יש לנו בכלל עיר כנענית? האם יש לנו חורבן? אז הפרויקט בוא נגיד ככה, האתר נזכר כמה פעמים בשנות ה-50 על ידי אהרוני ורות אמירן ויהודה דגן שעשה סקר גדול בשפלה סקר פה וגם אחרים, ואספו חרסים וראו שיש פה כל מיני תקופות, כולל תקופות הברונזה, אפילו ברונזה תיכונה, ברונזה מאוחרת, זו תקופה כנענית. ואז הגיעו שני חוקרים, איציק שי היום באוניברסיטת אריאל וג'ו אוזיאל היום ברשות העתיקות, והחליטו לקחת את האתר הזה בתור פרויקט. הייתי פה לפני כמה חודשים עם רון טאפי שחפר בתל זית, שנמצא ממש ליד גלאון, והוא סיפר לי שכשהוא חיפש מקום לחפור לפני 30 שנה בערך, 25 שנה, הוא הגיע לפה, הוא התלהב וראה את האוויר והנוף והפרות שרואות פה באחו מסביב, אמר זה המקום שאני הולך לחפור. ואז הוא הלך
ביל דיבר, וויליאם דיבר בירושלים, והוא אמר לו, גדול מדי בשבילך, יש תל קטן, תל זית, תחפור שמה. והוא בא לשם, והוא שואב את תל זית, אמר, מה זה, זה לא, אין פה אוויר, ואין פה זה, זה, זה אמנם קרוב אלינו, אבל זה נמוך באיזה 50 מטר גובה לפחות. הוא חפר שם, השאיר לנו את תל בורנה. בכל מקרה, אז רק משנת 2010 התחילו פה החפירות, עונת סקר ב-2009, ושנמשכות עד היום, שאלו אותי בדרך עוד חודש וחצי מראש חודש תמוז בערך, זה יוצא. אנחנו מתחילים לחפור במשך חודש, כל חודש תמוז, חופרים פה השנה, מי שרוצה להצטרף מוזמן. בכל מקרה, שהתחילו לחפור, התחילו גם למעלה שנראה, אבל גם פה. למה פה? כי בסקר, אתם רואים שיש פה תל הגבוה ויש פה איזושהי מדרגה שהיא נמוכה יותר. אני אגלה לכם משהו, היום, אחרי 12 עונות של חפירה, אנחנו יודעים להגיד שהגבעה המקורית היא לא הייתה כזאת בולטת. תכף אנחנו נראה למה היא כזאת בולטת, אבל הגבעה המקורית הייתה גבעה כמו כל הגבעות של השפלה, גבעה יחסית מתונה, אבל כשהגיעו לפה לפני 13 שנה, אז ראו שזה את הבליטה הזאת, וזה איזשהו מדרגה מתחת, והמדרגה הזאת היו הרבה מאוד חרסים, כמעט כולם מתקופת הברונזה המאוחרת. שזה, כן, התקופה הכנענית. מה מצאו פה בחפירה, וחפרו פה כמה וכמה עונות? תצטרכו להאמין לי, כי הקוצים פשוט כיסו את כל הקירות, חוץ מהקיר הזה, שזה הקיר הצפוני של המבנה שיש פה. יש פה מבנה שהוא גדול מאוד, אנחנו עדיין לא מצאנו את הקיר הדרומי שלו. והוא, זה שזה מבנה גדול, זה כבר אומר לנו שזה מבנה ציבורי, זה לא איזה מבנה קטן ביתי. ועוד משהו מעניין במבנה הזה, שממש במרכז שמה, שוב, לא רואים בגלל הקוצים, אבל יש אבן, היא הייתה עגולה לצערי לפני שנתיים בגשמים, היא פשוט התפרקה לשניים, עם חור באמצע, כמו בייגל כזה, תפנים, דונלס כזה. יפה, אבן שעומדת, אבן מצבה. אנחנו בדרך כלל חושבים על מצבות כי האבנים שעומדות, אבל יש גם אבנים עגולות כאלה ויש דוגמאות כל מיני מקומות. וסביב הבייגל הזה מצאו הרבה מאוד פריטים של פולחן. למשל מסכות, למשל צלמיות פסלים, למשל כלים קטנים מאוד, מיניאטורים כאלה, קוראים לזה כלים ווטיביים. הרבה מאוד כלים מיובאים מקפריסין, כולל שני, לפחות שניים, פיטסי ענק בגובה שלי, שיובאו כל הדרך מנמל אשקלון ומקפריסין. זאת אומרת, מישהו סחב את זה. מה זה, פסלים? לא, הם פשוט, והם עמדו ממש צמוד לזה, ככל הנראה היו מלאים במים, עשו להם בדיקות, לא מצאו חומר אחר שהיה בפנים, משערים שאולי זה מים, אולי זה נסך כזה, זאת אומרת, היה פה ממש טקסים פולחניים בתוך אותו מבנה. תרצו לקרוא לזה מקדש כנעני, אתם יכולים לקרוא לזה מקדש כנעני, אנחנו צנועים יותר, אנחנו קוראים לזה מבנה פולחני ציבורי, מהתקופה הכנענית המאוחרת, שממש התגלה פה. מה שמעניין שאין מעליו שום דבר, זאת אומרת זה השכבה הראשונה, אתם רואים, האבנים האלה זה חלק חלק מהמבנה ופה זו האדמה הבתולה, ככה היא נראית, זאת אומרת זה ממש 5 סנטימטר מגיעים למבנה הזה, יש לנו עכשיו עוד מבנה נוסף שאנחנו חושפים בחלק היותר דרומי ושם מצאנו גם עוד כמה קנקנים מרוסקים, זאת אומרת זה כנראה לא רק מבנה אחד, זה מבנה ציבורי אחד גדול אבל היה לו עוד מבנים שעכשיו אנחנו חוקרים ובודקים למה הם שימשו. ומסתבר שגם מחפירות שעשינו, חפירות שוד שהתגלו שם, ובגלל זה פתחנו עוד שטח גם כמה מטרים יותר לדרום, ודרום, סליחה, לצפון, צפון מערב, אז שם גם התגלו שרידים מתקופת הברונזה המאוחרת, כלומר, העיר הכנענית הייתה מאוד מאוד גדולה, הרבה יותר גדולה ממה שאנחנו תכף הולכים לדבר, מה שקרה אחרי הכנענים. לא מצאנו ביצור לעיר הזאת. יכול שהיה ולא מצאנו, אבל עד היום לא מצאנו ביצור, אבל כן היא הייתה גדולה ורחבה. ומה שמאוד מעניין, שלא סתם מצאנו פה ריכוז מאוד מאוד גדול של הכלים, ועכשיו שחפרנו במבנה ההוא, ממש רואים את זה יפה, זה כלים שהיו באתרם, אף אחד לא לקח אותם כי פשוט המקום הוחרב. רואים שכבת חורבן, שכבת שריפה. כלומר, יש לנו חורבן מהמאה ה-13 לפני הספירה,
אז אם שאלנו קודם האם לבנה נחרבה תקופת יהושע, בגדול כן. מה זה בגדול? אתם צריכים להסכים איתי שזה לבנה, ששוב, היום זה כבר הופך להיות קונצנזוס. מה ראיתי פה שכבת חורבן? אז אמרנו, יש פשוט כלים שלמים, כן? פשוט שוכבים על הרצפה עם קצת אפר מסביב. זה בעלי שכבת חורבן. באתר זה המקום היחיד שהגענו לשכבה הזאת של תקופת הברונזה התיכונה, כי אחרי שהמקום נחרב, יש לנו תקופה של, עוד לא יודעים להגדיר אותה בדיוק, אבל בערך 200 שנה של נטישה. עכשיו זה מאוד מעניין, כי אתם זוכרים את מצודת גלון. מצודת גלון מוקמת במאה ה-12, אמרנו במאה ה-13 זה נחרב, ל-200 שנה, בדיוק במאה ה-12, בדיוק כשכאן אין שום דבר, מקימים את, את המצודה שם. נשאלת השאלה שאין לי עליה תשובה, למה לא להקים פה? אם גם ככה היה פה כבר עיר כנענית ושולטת על נחל גוברין. יש תשתיות. יש תשתיות, כן, יש... זה יותר מדי רחוק מהדרך. זה גבוה מדי. זה לא רחוק מהדרך, הנחל, תכף אנחנו נראה את הנחל, הנחל הוא נכון, זה קצת יותר גבוה. יותר נוח... יותר קרוב לדרך. עושה את זה בשיפולים, יש מקום. אולי בגץ מנע את זה. יכול להיות. בגץ מנע את זה. בגץ מנע את זה. יכול להיות שפרט אחד שחשוב, שאנחנו נמצאים מדרום לנחל גוברין. וזה מצפון, אולי זה שאם נחל גוברין... נכון, מה אמרתי? לא משנה מה אמרתי. בכלל. מצפון, אנחנו נמצאים מצפון לנחל גוברין ומצודת גלון מדרום. יש כאלה שסוברים שהנחל עצמו היה מעין גבול בין, אצל הכנענים, בין לכיש לבין גת. אז אולי זה קשור לזה ש... אני לא יודע, זה שאלה טובה גם. לא בטוח שהנחל, להפיק הנחל שימש כגבול, זה לא איזה נחל, זה לא איזה קניון כזה שממש... שאלה טובה. חורבת הרי מהתקופה של מצודת גלאון. כן, בדיוק. קצת אחרי, 111, החורבן לפחות 111. אבל זה גם התקופה שאין פה, נכון. עכשיו, זה לא כזה מוזר, כי נכון שהזכרנו שלחיש והזקה המשיכו גם למאה ה-12, אבל גם הם נחרבות וגם הם ניטשות. ויש אתרים אחרים בשפלה שלא הגיעו למאה ה-12, וכמו בורנה, גם הם ניטשות. כלומר, בכלל, כל האזור הזה של שפלת יהודה, בתקופה הזאת של תקופת הברזל אחת, הופך להיות אזור די דליל. זה עוד יותר מבליט את מצודת גלאון, שהיא רק בתחילת תקופת ברזל אחת, אבל היא עוד נמצאת פה. כשהיא נחרבת, אז בכלל, אז אין את זה ואין את לכיש ואין כמעט שום דבר באזור השפלה. עד לשלב מסוים, אנחנו עוד לא יודעים להגדיר, לפחות פה לא יודעים להגדיר אותו מתי. אני מקווה שנדע, כי נתנו... דגימו של פחמן 14 שנמצאות במכון ויצמן, ואני יודע שבדקו אותם, עוד לא נתנו את התשובה לקורות שהיו במבנה שעכשיו נעלה עליו. אז בואו נעלה ונדבר שם על מה קרה אחר כך. לא, עמית, בדיוק מה שאמרתי, למשל איפה שישבת הייתה האבן שנה שעברה. יש מעליך מי שתוריד אותו. כן, לא, לכן ביקשתי, יש מספיק מקום מסביב, אפשר לאבנים שם, אפשר לשבת, זה אבנים שהוצאנו, אין שום בעיה, אבל... זה מקום הכי טוב. בסדר? תשאירו לנו משהו לענות הבאות גם. טוב, אז ככה. השטח הזה שחפרנו אותו, הרעיון היה ליצור חתך. הרבה פעמים עושים את זה בתל ארכיאולוגי, מלמעלה. עד למטה, ככה אתה יכול... מדיבר, חתך עם טרקט עם דיביים? לא, פרדק את הכל. לא, חתך שכמובן ידני, אבל אתה פשוט... ככה אתה עובר מהשכבות העליונה ביותר לשכבה התחתונה, ואתה רואה את כל ההיסטוריה של האתר. עוד לא הגענו... עשינו את כל החתך, אבל עוד לא הגענו לתפר הזה שבין שכבת הברונזה המאוחרת לבין מה שאנחנו רואים כאן. כן, אנחנו יכולים לדעת מהבור בדיקה שעשינו פה, איפה שאורן מצלם, בינתיים לא מצאנו משהו באמצע. זאת אומרת, אם אנחנו מחפשים את התקופה הזאת של ברזל אחת, למאה ה-12 או מאה ה-11, אנחנו לא כל כך מוצאים. יכול להיות שהיה משהו מאה ה-12, אבל לא מוצאים בינתיים, לא סודים שאני יכול להראות לכם, להצביע על משהו. פה ושם אולי חרסים, דברים כאלה.
אז מה כן יש לנו? באיזשהו שלב, כנראה בראשית המאה העשירית, שוב, התאריך המדויק, אני אוכל לדעת, אם תסתכלו פה, אני אסביר מה אנחנו אומרים, אם תסתכלו פה, אומרים שכאן קצת שחור יותר, קרה יותר. כן, קח לאבנים, טוב, לא קורה, צריך לנקות את זה עכשיו, זה קצת התמלה ב... זה קצת התמלה בחורף, אבל ראו יפה שיש פה קורה, שמחזיקה גג של מבנה של קומה שנייה. כי רואים אחרי זה גם את הרצפה וגם קומה מתחת. ואת הקורה הזאת לקחנו עכשיו לדגום אותה, כי הקורה הזאת יכולה לתת לנו תאריך מתי חתכו את העץ, שאחרי זה השתמשו בו בתור קורה למבנה הזה. אז אנחנו יכולים לדעת שהאתר נבנה לא לפני שחתכו את העץ. באיזה גובה הקורה? נמוכה, אבל היא נמוכה לא בגלל שה... אנשים היו קטנים אלא כי הכל התרסק, ועוד שנייה נגיע לזה. אז יש לנו פה שרידים, אנחנו רואים את זה קצת במקומות אחרים, אבל פה שרידים משמעותיים יותר, מתקופת הברזל 2א, מאה העשירית לפני הספירה. אם תרצו, התקופה שחורבת קייפה כבר חרבה, פה ממשיכים לגור, ו... מה שיש לנו כאן, תשימו לב, העמודים האלה הם עמודים, בינתיים אנחנו חושבים שהם קונסטרוקטיביים, זאת אומרת זה לא איזה מצבות פולחן ככל הנראה, אבל ממש פה בתור בחדר הזה וגם בחדר הסמוך מצאנו עשרות כלים, ממש ממש עשרות של כלים מרוסקים, בעיקר קנקנים, באזור הזה אזור של יותר של בישול, סירי בישול, כמה קערות יפות, נרות, בקיות, ממש עשרות כלים על הרצפה, ולצידם שכבה עבה מאוד של אפר. שוב, בחתך רואים קצת את הצבע הכהה הזה, מדברים על שכבה של איזה מטר וחצי, מבנה של שתי קומות שפשוט קרס עם כל הכלים שבתוכו, עם שכבת שריפה מאוד מאוד עבה. אפשר לראות על האבנים עדיין את הפיח, את השחור הזה. ואני בכוונה לא מתייחס לחומה הזאת, כי החומה הזאת היא מאוחרת. איך אני יודע שהחומה הזאת היא מאוחרת? כי כשחפרנו פה, הגענו לבסיס שלה. האבן הזאת זה בסיס החומה, זה אבן גדולה בבסיס החומה. ומתחת לבסיס החומה, עד היום אפשר לראות קצת שחור. והכלים המשיכו להיות פה, זאת אומרת, המבנה הזה חרב, ומיד אחר כך בנו את החומה. איזה תקופה? יפה. לקחנו פה הרבה מאוד דגימות של חרצנים ושל... הקנקנים היו גרעיני פשטה ועדשים בכמויות, כן? זה היה קנקנים ליחסון תבואה, ולקחנו דגימות שלהם, ויש לנו בדיקות כימיות של פחמן 14 שמתארכות את החורבן הזה, לפחות השכבה האחרונה, לסוף המאה העשירית לפני הספירה. מה קרה בסוף המאה העשירית לפני הספירה? שהמקום חרב, ולפני כן שאל מאנשים שישבו פה. אז שאלתי לא כסדר ואני עונה עוד יותר שלא כסדר. אז מי האנשים שישבו פה זו שאלה שאני עדיין שואל את עצמי. ואיציק שי שמנהל את החפירה חושב שזה חלק מיהודה. אני וקטיה אפלבאום שעושה עבודת MA בדיוק על החומר שפה, מנסים יותר להראות שיש לו אופי פלישתי קצת. קצת, זה לא ממש פלשת, אבל יש אופי פלישתי, יש התרחבות של הפלישתים. זו שאלה טובה, מי ישב פה? אז מה זה, בין כנענים לפלישתים? אז בתקופה הזאת, שוב, אנחנו כבר נכנסים לתקופה שהכנענים כבר די פסה, כן, איך אומרים? זה במאה העשירית. על קייפה יש עדיין דיונים אם זה כן, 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 כנענים לא, פה אנחנו כבר בסוף המאה העשירית. ואם יש לנו, שוב, אם יש לנו עדות לסוג של כלים מסוימים, אז יש לנו הפקי בישול, הם דומים למה שיש בפלשת. אז הייתי הולך יותר לכיוון של הפלישתי. ארון. שנייה, מה שעוד, דבר נוסף, זה לא אותם כנענים, כי הכנענים חרבו ויש 200 שנה באמצע. כן, זאת אומרת, זה לא, יש לנו אתרים בודדים, באזור שבט יהודה, שהמשיכו גם בתקופת הברזל אחת, שם יש, אלה אותם אתרים שמתארים אותם ככנענים שהמשיכו. ליטון לדוגמה, ארון. שם מסימן שאלה. צריך גם להגיד פה בפליטון, שאומר כנענים, גם הכנענים זה חיזים, זה תתי דברים.
כנענים זה אנשים שגרו פה בכנען, כן. אבל כל אחד הוא... דורי דורות, כל אחד יש לו את המפלגה שלו ואת הזה, אין שום בעיה. כל דבר אחר יכול להיות. נכון, נכון, יש פה, בסדר, זה... זה שזה מורכב, גם היהודים אני בטוח שהם התחלקו לבריאה, וגם שבט מנשה, אנחנו יודעים שכל אחד היה לו את השבט שלו, את המשפחה שלו, הכל בסדר. אבל אנחנו עושים גם להבין מבחינה מדינית, לא רק מבחינה שייכות אתנית או שייכות משפחתית. כן, מי שלט פה, מי הקים פה את היישוב הזה. אז שוב, האם זה יהודים או פלישתיים, זה נצטרך עוד כן, לדוש בנושא, אבל האתר הזה חרב, איפשהו במחצית השנייה של המאה העשירית לפני הספירה. אפשר לראות דרך אגב, אני עומד פה על שכבת טיח, זאת שכבת הטיח העליונה, שאלת על הקורה, ראינו אותה שם, נתנו מתחתיה הקורה, מלא כלים מרוסקים, ממש הכל דחוס, ועוד רצפה כזאת. עוד רצפה ומתחתיה הכלים, זאת אומרת, זה התקרה של הקומה העליונה, ויש קומה ועוד רצפה. שוב, יש לנו תמונות מהחפירה עצמה, רואים ממש יפה איך התקרה נפלה פה על העמוד, ממש רואים את זה בצורה יפה, מוזמנים לראות בבלוג של החפירה או בכל מיני פרסומים שכבר פורסמו, למשל בקדמוניות, אני חושב, כן, כמובן, כבר יש את התמונה של זה, כבר התמונה של זה. אז מי החריב את זה במאה העשירית לפני הספירה, ולמה? זו שאלה שאני בדיוק בשנה הזאת מתעסק איתה, וחלק מחקר שאני עושה באוניברסיטה העברית. כי כשאנחנו פותחים את התנ"ך, יש לנו אזכור שהוא מאוד חשוב, כי הוא גם מתייחסים אליו, שוב, גם אותם נקרא לזה פקפקנים בריאליה של התנ"ך, מתייחסים לזה ברצינות, כי זה מלך שמוזכר לנו גם בכתובות מחוץ לתנ"ך, מלך מצרי בשם שישק. 925. יפה, 925, יש כאלה שלוקחים את זה היום קצת יותר מוקדם, 940, איפשהו שמה. שישק היה המלך של מצרים, כן? שישונק. וספר מלכים מתאר לנו שבשנה החמישית לרחבעם מלך יהודה, עם הבן של שלמה, אחרי שהממלכה התפצלה, מיד בשנה החמישית מגיע שישק, רוצה לכבוש את ירושלים, לא כובש את ירושלים כי רחבעם נותן לו את אוצרות בית המקדש, אוצרות בית המלך, מה שהרבה מלכים נהגו לעשות, וככה הוא הסיר אותו מעליו. בספר דברי הימים, הסיפור הזה קצת, יש לנו עוד טיפה, עוד מעט פרטים, ושם רשום ששישק עלה על הרי יהודה בצורות. רשימה של ביצורי רחבעם שמופיעה רק בספר דברי הימים, ורשום ששישק עלה על הרי יהודה בצורות. עכשיו, לא מצאנו ביצור, רגע, ושאלה גם מה זה אותם הרי יהודה בצורות. אז יש לנו רשימה בספר דברי הימים, לבנה לא אחת מהם, יש לנו כמה אתרים, אפשר לקרוא את זה, האמת, מהפסוקים. אפרת, באיזה פרק זה? לדברי הימים. לא? י"א. עשיתי. י"א? תשמע ביצורי רחבעם. יפה. וישב רחבעם בירושלים. תודה, ישי. וישב רחבעם בירושלים, ואבן ערים למצור ביהודה, ואבן את בית לחם איתם תקוע, בהר חברון, ואת בית צור, ואת צוחו ואת עדולם, ואת גת ואת מרשה, ואת זיף, ואת הדוריים, ואת לחיש, ואת עזקה, ואת צורעה, ואת איילון, ואת חברון אשר ביהודה ובבנימין. הרי מצורות. לא נעסוק עכשיו בכל הרשימה, אבל זה לא בקו גבול בין רחובם לירובם. נכון? זה משהו שהולך דרומה ומערבה. זאת אומרת, הערים האלה לא נולדו כנגד מישהו פנימי, אלא כנגד אויב חיצוני, אולי כנגד מצרים, ועל רקע זה, ראי בשנה החמישית למלך רחבעם, עלה שישק מלך מצרים על ירושלים כי מעלו בהשם, וילכוד את ערי המצורות אשר ליהודה, ויבוא עד ירושלים, ואז יש פה את שמעיה הנביא, שבסוף ויעל שישק מלך, מלך מצרים לירושלים, ויקח את אוצרות בית השם, אוצרות בית המלך, את הכל לקח, וכו' וכו'.
והביצורים, שאלה אם הביצורים בעקבות שישק? יפה, זו שאלה טובה. זה שאומרים שהוא כבש את הערי יהודה בצורות, שאלה אם הערי יהודה בצורות היו בצורות והוא הרס אותם, או שהוא כבש את הערי יהודה הבצורות מכאן ואילך. זו שאלה. ההסבר שלנו, נכון שלבנה לא מוזכרת פה. גם תמנה שאינו את רב. את אל בטש. אל בטש, שאינו את רב את תמנה. אז... אמנם אנחנו, לבנה לא מוזכרת, אבל ההצעה שאנחנו מציעים, וזה עכשיו אני בודק, יש מסתבר שיש עוד כמה מקומות כאלה, שיש לנו חורבן שמתאים בדיוק לשנים של שישק, ומיד אחר כך יש לנו את החומה. החומה נבנתה על חורבות הכפר, העיירה הזאת שהייתה פה בתקופה של שישק. מתי בדיוק? האם זה היה חודש אחרי, חמש שנים אחרי, שתי? קשה לדעת, כן, קשה לתת תאריך כל כך מדויק, אבל אפשר להניח שאחד מהלקחים של האנשים שגרו פה, או של הממלכה שדאגה להם, שזה עכשיו רחבעם, היא בוא נבצר פה את, את המקומות האלה שנושקים גם לפלישתים מצד אחד, כן, אנחנו עכשיו מגוביטים על אזור פלשת, נכון, זה אמנם קריית גת, גם עצמה נמצאת יותר צפונה, אבל מאחורי אפשר לראות באשקלון ואשדוד וגת, כן, עקרון עוד יותר רחוק. כלומר, אנחנו מול האויב הפלישתי, ומצד שני, גם כלקח שהמצרים, נכון שהמצרים, זאת אומרת, שמענו את רחבעם וכמעט לא שומעים את המצרים יותר בהיסטוריה, יש להם עוד איזה נקודה אחת יותר מאוחר, אבל ככל נראה זה משהו שקשור לזה. עכשיו, מסתבר שזה לא האתר היחיד שאנחנו מכירים שקשור לשישק, ולפני זה אמרתי שזה לא רק מופיע בתנ"ך, אלא זה מופיע גם אצל שישק עצמו. במצרים, בקרנק, בארמון, על אחד הקירות מופיע תיאור של מסע ששישק עושה, ומסתבר שזה לא רק ערי יהודה בצורות ולא רק ירושלים, ירושלים לא מוזכרת שם, אבל יש שם 180 שמות של אתרים, לא כולם זוהו, אבל רובם זוהו באזור הנגב, באזור בנימין, גבעון, כן, בית חורון אולי, גזר, ונכנסים פנימה לבנימין, ואזור של העמקים הצפוניים, בית שאן, רחוב, שונם, וכן הלאה, מגידו. עכשיו, המסע הזה הוא מסע מעניין, השאלה מה, למה? כלומר, אין לנו כבר שליטה מצרית פה. זה לא שאחרי שמסע שישק אנחנו רואים פתאום עוד פעם את הבתי מושל האלה או כל מיני מקומות של שלטון מצרי, ממש לא. המצודה בחוף ראשון זה לא של שישק? לא, לא, לא. יבנה. לא, לא, לא. לא, לא. זה יותר מאוחר. זה רק רבין. יותר מאוחר. אבל כן יש לנו, התחלתי להגיד שזה בדיוק מה שאני בודק עכשיו, איך זה ששפילת יהודה לא מוזכרת. אז יש לנו את גזר, שהיא בצפון השפלה, שהיא מוזכרת, לפחות לפי חלק מהשחזורים היא מוזכרת, וגם בחפירות האחרונות שהתבצעו שם לפני עשור, התגלתה שכבת חורבן מהתקופה הזאת של שישק. אפילו הם חושבים שיש שם איזה שני חורבנות, אבל לפחות אחד אפשר לייחס את זה לשישק. ויש לנו בנגב, אז מה קרה? מה? אז היו כאלה שאמרו, בוא נגיד, כיום יש שתי גישות. גישה אחת אומרת, הם עברו דרך הפלישתים, המצרים היו ביחסים טובים עם הפלישתים, ולכן הם לא החריבו אצל הפלישתים, החריבו בנגב, אזור שיהודה התחיל אולי להתרחב לכיוון ההוא, ובאזור בנימין וגם ישראל, זאת אומרת גם ביהודה וגם בישראל. גישה אחרת אומרת, בכלל מי אמר לך שמדובר במסע של כיבושים? מזכיר כל מיני מקומות, יכול שהוא לקח מהם מיסים, זה כל המקומות שהביאו להם מיסים, כי אין לנו כל כך הרבה חורבנות של שישק שאנחנו יכולים להצביע על דבר כזה. אז מה שאנחנו מנסים לבדוק עכשיו, א', יש העדויות על חורבן של שישק הולכות וגדלות. יש לנו היום בבית שאן שכבה שמתוארכת למסע שישק, זהירות, יש לנו ברחוב, יש לנו חפירת הצלה בתוך הכפר סלם, שונם, יד אפולה, ממש מהחודשים האחרונים שיש שם חורבן של שישק,
במגידו יש מצבה של שישק, והנה, ויש לנו אתרים בדרום שאולי יש שם חורבנות של שישק, והנה פה יש לנו חורבן שאנחנו מייחסים אותו לשישק, בתל זית שנמצא ממש סמוך לנו, ליד, בחלק המערבי של גלון, שוב, לא כל כך פורסם, אבל מה שכן פורסם, דיברת על הכתובת שיש באלף ב', אחד הקדומים, הכתובת הזאת נמצאת בשכבה של חורבן מהמאה העשירית, לפני הספירה. עוד שכבה של חורבן של שישק, בית שמש, אני עכשיו בודק, יכול להיות שגם יש שם חורבן בתקופה הזאת. כלומר, מסתבר שיש לנו חורבן גם בשפלה, למה זה לא מוזכר בכתובת שלו? א', יכול להיות שיש, הכתובת היא לא מלאה, שבורה, יכול להיות שהדברים האלה שבורים, יכול להיות שאנחנו לא מצליחים לזהות מקומות, אבל זה נראה ששישק עבר פה. אז עכשיו, אם שישק עבר פה, וזה אנחנו נסיים פה ונעלה למעלה, רק נשאל למה. הרי שישק לא השליף פה את השלטון שלו, למה? הוא עשה פה מסע, מסע שהרס כמה מקומות, שוב, לפי ההבנה שלי, בשונה מההבנה של אחרים שזה לא היה הרס, אנחנו רואים שיש חורבן, ובשביל זה שוב אני חוזר לתנ"ך. מי היה חבר טוב של שישק? ספר מלכים? היה בית שלו. ירובעם! אומרים, ירובעם בן נבט, נכון, מצרידה, מיער אפרים, הוא בהתחלה היה איזה, כן, איזה מנהל עבודה אצל שלמה המלך, נכון? וכשהם בנו בה את המילו, אז הוא התעצבן, כן, התעצבן על, ניסה לעשות שם איזשהו מרד, וברח למצרים. למי הוא ברח? לשישק, הוא היה בן בית אצלו, כן? בחצר שלו. משישק, אחרי ששלמה מת ורחבעם מתחיל למלוך, חוזר חזרה ירובעם, ואז מתחילה הממלכה להתפצל. ההצעה שלי, שהיא נסמכת בעצם על שחזור של ישראל פינקלשטיין, שחזור קצת שונה, אבל הוא איכשהו אותו דבר, לתהליך ההקמה של הממלכות, של ישראל ויהודה. בעצם, יש לנו בתנ"ך מסופר לנו על ממלכה מאוחדת של דוד ושלמה. ישראל פינקלשטיין לא אוהב לקרוא לזה דוד ושלמה, אבל הוא מדבר, אתה מקליט אותי, אז אפשר אפילו זה. ישראל פינקלשטיין מדבר על ממלכה מאוחדת, הוא קורא לזה ממלכת שאול. נכון? שאול, שכולנו יודעים, היה החותן של דוד. זאת אומרת, הם היו, דוד ממש המשיך את שאול, נכון? שאנחנו רואים את התנ"ך ורואים את הקרבות העזים שיש בין שאול לדוד, אבל מבחינת, תקראו לזה מבחינה קצת יותר מלמעלה, שני שליטים, ההוא שלט בירושלים, ההוא שלט בגבעה, שזה 5 קילומטר צפונה יותר, שלטו מאותו מקום, הוא היה, התחתן עם הבת שלו, זו אותה שושלת, נכון? זה שאנחנו מסתכלים על היריבויות ביניהם, כי אנחנו מסתכלים על הפוליטיקה הפנימית, זה כמו שתלכו לארץ אחרת ותגידו מה ההבדל בין בנט לביבי. אותו דבר, נכון? באו מאותו דבר, אותה מפלגה, אותו דבר. היום אומרים, לא, הוא ככה והוא ככה, נכון? זה משהו, מי שמסתכל על הפוליטיקה הפנימית, אותו דבר, שאול ודוד. אז גם אם תלכו לפי הספר של פינקלשטיין שקוראים לזה ממלכת שאול, וגם אם תקראו לפי מה שאנחנו קוראים לזה ממלכת דוד ושלמה, תחייתי זה אותו דבר, זו אותה ממלכה. והממלכה הזאת, ממלכה שמתחילה להתרחב, ממלכה להתרחב כנראה גם בצפון וגם בדרום, כן, קייפה, כל הוויכוח על האם זה כבר התרחבות של יהודה או לא, זה, בכל, כן, גם ישראל פינקלשטיין מסכים שקייפה זה משהו שלא קשור לכנענים והפלישתים, זה משהו שהגיע מאזור ההר. כלומר, הממלכה הזאת מתחילה להתרחב, ושישק יש לו עניין לעצור את זה. ולכן הוא עושה שני דברים. הוא גם עושה מסע כיבושים, וגם שולח את ירובעם לפצל את הממלכה. יש לו עוד אינטרס. להרי הנגב, כיוון שיש שלמה, אם ירצו, למצרים שיוצאים לשייט, אז הוא רוצה להרוס את כל התשתית. יותר מזה, יש מחקרים אחרונים שמלמדים לא רק על, כן, בהקשר של שלמה, גם על האזור של טימנה, של הפקת הנחושת. זאת אומרת, זה גם איזשהו משאב של הממלכה החדשה שהיא הנחושת, אז הוא הורס גם מבחינה כלכלית את האזורים שקרובים יותר לייצור הנחושת, וגם עושה מסע שבעצם כל האזורים ש... כן, אם זה בשבילת יהודה ההתרחבות, אז שוב, אם זה התרחבות של יהודה או שזה פלישתים, זה לא משנה, מבחינה פוליטית
יהודה היא, יהודה או הממלכה המאוחדת או ממלכת דוד ושלמה או שאול או רחובה, מה שלא תרצו לקרוא לזה, מתרחבת ומהווה סכנה, ולכן הוא מבצע את המסע הזה. עכשיו תקשו עליי ותגידו רגע, אבל רשום, קודם כל רשום על פיצול הממלכה, רשום שרק בשנה החמישית לרחבעם הוא הגיע. אז אני אשאל אתכם חזרה, תגידו לי, בשנה החמישית, נגיד שאלף אנחנו לא יודעים בדיוק מתי הפיצול, שנה ראשונה, שנייה, שלישית לרחבעם, נגיד זה אפילו בשנה הראשונה, כמה זמן לוקח רק עד שמודיעים לכולם שהתפצלה הממלכה, עכשיו להתחיל לארגן תפסים שונים של ממלכה כזו, זה אותו דבר, שנה חמישית ושנה ראשונה, זה ממש היינו אח, וזה אולי מה ש... אם תרצו, זה מה שהביא את החותמת בשטח לפיצול של הממלכה, המסע שהוא עשה, ועבר פה, פגע ביהודה בדרום, פגע ביהודה בשפלה, ופגע לא ביהודה, באותה ממלכה גדולה ורחבה, גם בחלקים הצפוניים, שאחרי זה הפכו להיות תחת שליטתו של יהובה בנבד, מה שאנחנו נקראים בממלכת ישראל הצפונית. אז זה ככה שני ריבועים, ארבעה ריבועים שיש לנו פה, בקטן, השיבת חורבן הזאת, אנחנו יכולים להבין גם את התמונה הגדולה יותר. אזור בית שאן, יותר הצפון, הצפוניים יותר. כן, אמרנו, בית שאן, רחוב. למה יש הרס? למה יש הרס? להחליש את הממלכה המאוחדת. כן, ירובעם, גם אם הוא בפועל קיבל משאל עם של חצי מהעם שעכשיו תומכים בו, זה עדיין לא אומר שהוא שולט בשטח. אחרי שהמקומות נפגעים על ידי שישק, הוא יכול גם לשלוט באמת בכל הממלכה הצפונית בשטח. מה האיום על הממלכה המקרית? זה מה שאומרים לי, שאני אומר את זה ליוסי גרפינקל שהוא מנחה שלי, אומר נו מה, הוא פוחד מאיזה ממלכה קטנה שזה, מסתבר שכן, אם יש לה פוטנציאל והיא מתחילה להתרחם, מתחילה לגעת בנחושת, מתחילה לגעת צפונה. כן, כן, שוב, גם אם תתייחס למלך דוד שלמה כממלכה מאוד חלשה ובוסרית, זה בסדר, עדיין זה מהווה איום, כי אם מתרחב יותר, אז זה כבר יהיה מאוחר מדי. כן, לא, ארץ ישראל היא תמיד נמצאת במרכז ומתחרים עליה בשליטה. אז אם פתאום יש פה ישות, לראשונה, יש פה ישות אחת ריכוזית גדולה, כן, שהיו ערים כנעניות, אז הוא שלט בהם בקלות, נכון? הם שלחו לו, אדוני המלך, בוא תעזור לנו. שיש פתאום ישות אחת, פעם ראשונה בהיסטוריה, שיש ישות אחת מרכזית, שמתחילה להתרחב מאזור ההר ומתחילה להתרחב לאזור הזה, זה משהו שמסכן אותו. דוד גם כבש באזור הרם ודמשק. שמצרים נופלו... כן, בסדר, זה כבר... מה עוד יש לנו? יש לנו פה... אתה אמרת שזה לא פולחני. יש לנו, ככה, יש לנו חברים, חוץ מהחדרים שהזכרתי, יש לנו פה את האזור שאנחנו קוראים לו חצר. לא מצאנו פה לא קורות נפולות, לא תקרה, ובקושי כלים. מצאנו פה הרבה חרצני זיתים. יש פה כמה מתקנים שמחוצים כל הקוצים והפרחים היפים האלה, ויש לנו את הקיר הזה שבין הקיר לבין העמודים האלה בנו את מישהו אמר לי מזבח הזה. אני לא יודע מה זה, לא היה על זה שום דבר שאומר שזה מזבח. מה זה בית פד? אני לא יודע, זה איזשהו קיר מלבני רחב שנראה שהוסיפו על הקיר הקיים בינו לבין, האם זה לייצב את העמודים שלא יפלו? האם יש איזה משמעות אחרת? אם יש למישהו תשובה, אני אשמח. בואו נעלה למעלה. אנחנו עובדים בכל הקוצים האלה. אני אענה את זה בשתי אפשרויות. קודם כל, כולם מוזמנים לבוא לחפירות. עכשיו אני אגיד, כולם מוזמנים לבוא על השבוע הראשון ועל היום הראשון ולעזור לנו להעיף את כל הקוצים. זה מה שאנחנו עושים ביום הראשון. מי שלא רוצה לעבוד עם קוצים, אתם מוזמנים מהיום השני והלאה. כדאי לכם, אז נתחיל באמת לחפור. אז ככה. הקיר העצום הזה שראינו אותו מלמטה עומד לגובה של 3 מטרים, זה אותו ביצור שאנחנו מייחסים ככל הנראה כמו ששוב, אין לנו משהו שיכול להוכיח בדיוק מתי בנו את זה. אנחנו יודעים שזה אחרי שהמקום נחרב בסוף המאה העשירית. האם הם בנו את זה ממש בסוף המאה העשירית בזמן הרחבה, האם בנו את זה כמה שנים אחר כך, קשה לנו לדעת. בכל מקרה, בתקופה שבנו את הביצור הזה, העיר הפכה להיות
אפשר להגיד בוודאות עיר יהודאית. איך אנחנו יודעים את זה? בתקופות יותר מאוחרות עדיין הקיר הזה שימש. עכשיו זה לא קיר אחד, אנחנו יודעים שבכלל ביהודה יש לנו שיטת הביצור הנפוצה בתקופה הזאת היא שיטה של חומת סוגרים. מה זה חומת סוגרים? יש לנו את הקיר העצום הזה שראינו, יש את הקיר שאני ופלג עומדים עליו, ובאמצע יש לנו סוגר, חלל. מה עשו בחלל הזה? היו שומרים, היו קנקנים, היו שמים כל מיני דברים. למה זה עוזר לנו לביצור? בעת סכנה שמגיע האויב, ממלאים את הכל, ואז זה הפוך להיות מחומה ברוחב 1.5 מטר לחומה ברוחב 5 מטר. עכשיו זה תמיד לימדו אותי, אפשר להיות הקיר שמחבר ביניהם, זה הקיר שבין הסוגרים. עכשיו, תמיד למדתי את זה בתיאוריה, כן, בארכיאולוגיה, עד שהגעתי לחפור פה. כשחפרנו פה, תסתכלו פה בחתך, רואים, אין פה שכבות מגורים מסודרות, יש פה פשוט מילוי עצום של בעיקר אבנים, סלעים גדולים, וגם חום, הרבה מאוד חומר. עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה מילוי? כי בתוך המילוי הזה מצאנו חומר שהביאו מלמטה, ככל הנראה מלמטה, שפכו אותו גם פה בפנים, וגם יצרו מעין חלקלקה. זאת אומרת, הרחיקו את האויב מחומת העיר, יצרו איזשהו מדרון, כי כל המילוי הזה, זה מילוי של 2 מטר שם ועוד 2 מטר פה, הכל מלא בחומר מתקופה של הברונזה המאוחרת, מהתקופה שהיה את המתחם הפולחני הזה שם למטה שדיברנו. ממש בצורה של ממש 90% מהחומר, קצת פה ושם חרסים בתקופת הברזל שאומרים לנו שבאמת בנו את זה בתקופת הברזל ולא אז, בהתחלה אפילו התבלבלנו. זאת אומרת שבתקופה כלשהי, בתקופת הברזל, תקופת ממלכת יהודה, היה איזושהי סכנה ומילאו את זה, מילאו את זה גם כאן וגם בחלקלקה. מי היה האויב שסיכן את המקום הזה כל כך? שתי אופציות, יש לנו אופציה שאנחנו מעדיפים, אבל אני לא יכול להגיד בוודאות שזה לא האופציה הראשונה. אופציה הראשונה, יש לנו מלך מאוד חזק ומאוד יומרני, שאומנם שהממלכה שלו יושבת בדמשק, בארם, אבל קוראים לו חזאל. שמעתם עליו? חזאל החריב את גת. גת פלישתים נמצאת ממש 9 קילומטר צפון עלינו. העיר הענקית העצומה הזאת של הפלישתים, והוא פשוט החריב אותה. בכל מקום שחופרים מוצאים את החורבן שלו. יכול להיות שהחבר'ה פה אמרו, אוקיי, אנחנו הבאים בתור, בואו נתכונן אליו. האם יש לנו פה חורבן של חזאל? ככל הנראה לא. יש אולי איזה משהו קטן שנראה אחר כך, אם יהיה זמן. אופציה נוספת, אתם רואים שפה המפלס יותר גבוה, כי השתמשו בביצורים האלה כקיר לעוד, איזשהו, לעוד כמה וכמה מבנים בתקופות יותר מאוחרות. שוב, הביצור עמד ובנו פה כל מיני מבנים. פה אתם רואים את לבנת הבוץ הזו, בגובה שלה מצאנו פה שכבת חורבן מתקופת סנחריב. אנחנו כבר קופצים 200 שנה קדימה, נכון? לסוף המאה השמינית, 701 לפני הספירה. סנחריב מגיע ויש לנו מקורות גם בתנ״ך וגם באשור וגם במקורות מאוד מאוד טובים שמספרים לנו על המסע של סנחריב בשפלת יהודה, איך הוא החריב כמות גדולה של ערים. לבנה היא אחת מהערים שמוזכרות, לא סתם אחת מהערים, אלא כשרב שקה, מכירים את רב שקה? אותו שליח שנשלח, כשסנחריב כובש את לכיש, הוא נשלח לירושלים, כשהוא חוזר חזרה להגיד שהחבר'ה בירושלים לא כל כך משתפים פעולה, אז לאן הוא הולך? הוא הולך לסנחריב שבדיוק בדרך ללבנה מלכיש. כלומר, יש לנו אזכור שלבנה הולכת להתגבש על ידי סנחריב, ואנחנו באמת מכירים פה שכבת חורבן מתקופת מסע סנחריב, שדרך אגב, לא רק פה, כמעט בכל אתרי שפלת יהודה יש לנו שכבת חורבן. יכול מאוד להיות שהביצור, שמילאו את הביצור ועשו את החלקלקה, זה גם התקופה הזאת של סנחריב. זאת אומרת, יכול להיות שזה שימש במשך 200 שנה כסוגר, פשוט לא היה, לא היו צריכים למלא את זה, וכל המילוי מילאו אותו רק בתקופת סנחריב.
שוב, אין לי תשובה ודאית, כי אמרתי לכם, כמעט כל החומר פה הוא חומר קדום הרבה יותר, כי לקחו את החומר מלמטה. אני מקווה שבהמשך תהיה לנו תשובה יותר ברורה. כרגע זו האופציה העדיפה עלינו, כי יש לנו באמת חורבן של סנחריב. דרך אגב, את החלקלקה הזאת והמילוי של החומה אנחנו מוצאים רק בחלק המערבי ולא בחלק המזרחי. הרי החומה הזאת היא לא רק פה, יש לנו בעצם מבנה של 70 מטר על 70 מטר של ביצור שממצא לנו את החלק העליון של החומה. שאלו אותי, רגע, אבל במאה העשירית מה, גרו רק מחוץ לחומה? אז א', לא גרו מחוץ לחומה כי לא הייתה חומה, חיו שם, ברגע שבנו את החומה כבר לא גרו שם יותר, לכן הגענו לזה די מהר מתחת לחלקלקה. אבל אני מניח שאם נחפור פה עוד יותר לעומק, מתחת לגובה של בסיס הקיר, נגיע גם לאותה שכבה של המאה העשירית שחרבה על ידי שישה. ויש לנו עוד כמה מקומות שמצאנו התחלה של חורבן כזה בחלק המזרחי. איפה אתה רואה את החלקלקה? החלקלקה אני לא רואה פה, הייתי צריך להגיד את זה כשהיינו למטה. כן, השביל הזה שעלינו עליו פה, זה בדיוק החלקלקה. מהחומה היא פשוט יורדת למטה. יש לה קצת אבנים למטה, אבנים למעלה, ובאמצע זה מילוי. מילוי של של הרבה אדמה וחומר, כל מה שהטרקטור, כן, ישאל לשאלתך, הטרקטור פשוט גרף את כל החומר מלמטה מאזור המקדש הכנעני החרב, נקרא לזה כך, ופשוט העלה אותו. כן, כן, ממש עומדים על החומה. יש חומה גם בחלק הצפוני וגם בחלק הדרומי שעכשיו אנחנו הולכים לראות, וגם בחלק המזרחי, שזה נחשף אפילו בשנים הראשונות של החפירה. זאת אומרת, כל המבנה הזה של התל, שהיום אמרנו שזה תל כזה בולט, נוצר אך ורק באותה סוף מאה עשירית, תחילת מאה תשיעית, כשבנו את החומות האלה. עד אז היה גבעה שטוחה, פשוט בנו את החומות הגבוהות, הכל התמלא, נהיה לנו תל גדול שכזה. מה עוד מצאנו פה, איזה פריטים מעניינים אני יכול לספר לכם? מצאנו פה בחדר הזה עשרות משקולות נול, כן, כולל הקורה של הנול עצמה, של המתקן כמובן להריגה. זה בעיקר כל מיני שוב כלים מהתקופה של מסע סנחריב. פה למטה אנחנו מתחילים למצוא את השכבות שמתחת, ומעל זה אני כבר אקדים את המוכחה הכרונולוגית. אתם רואים את הקיר הזה? הקיר הזה והקיר הפינה שם, זה מבנה שנבנה אחרי מסע סנחריב, במאה השביעית לפני הספירה. כשפעם חשבו ששפילת יהודה נחרבה לגמרי, אבל היום אנחנו יודעים שאנשים חזרו, ויש לנו אפילו שתי שכבות מגורים, כלומר חזרו די מהר אחרי מסע סנחריב, והקימו פה מבנה. החומה כבר לא הייתה בשימוש, כי הקיר של המבנה הזה, כבר פירקנו אותו, היה פה עוד קיר, והיה פה עוד חצר שפשוט רוכבת על החומה, מעל החומה. כלומר, החומה כבר לא היה בשימוש, היה פה איזשהו יישוב פרוז. יש לנו הרבה מאוד ממצא חקלאי מהתקופה הזאת, הרבה מאוד בורות, אולי נראה בורות אסמי תבואה כאלה. אבל זה עדיין שימש כמנהל של מקום שקשור למנהל של יהודה, ועל זה נדבר במבנה הבא. אם נתנה בדרך, ממש פה איפה שאני עומד, על האבן הזאת, כשהסרנו את המבנה מהמאה השביעית, מצאנו ילד קטן, בן 6, אנחנו קוראים לו בוני, מצאנו את הגולגולת שלו, מקצת עצמות. השאלה, האם זה ילד שמצא את מותו במסע סנחריב, וכשבנו מעליו אז לא שמו לב, ובנו ממש מעל הגופה שלו את המבנה, זה אחת האופציות. הלאה, נמשיך הלאה. זה מהתקופה של המאה השמינית ואפילו המאה התשיעית לפני הספירה, ששוב עוד אתר שנחרב או נפגע קשה במסע סנחריב, יש לנו ממש כלים מהתקופה הזאת ששחרו על הרצפה. ולמעלה יותר, אתם רואים את הקיר הזה שהולך לכאן והלאה, הקיר הגדול הזה, זה מבנה שמתלבש על המבנה הקדום. אפשר לראות את זה יפה בחתך, כן, ממש הקיר יושב על הקיר עם איזה רווח באמצע. זה מבנה גדול, זה בעצם המבנה הגדול ביותר שיש לנו באתר. אמרנו, האתר הוא סך הכל ביצור של 70 מטר 70 מטר, זה גם לא כזה גדול. אנחנו מכנים אותו
והוא, סליחה, הוא נבנה על גבי המבנה הקדום במאה השביעית, גם אחרי מצא סנחריב. ויש לו, זאת אומרת, איזשהו מבנה שאנחנו עדיין לא מוצאים את סופו בחלק הדרומי, ואתם רואים את הקיר הולך לשם, ואיפשהו נסגר פה במזרח. בתוך המבנה הזה מצאנו ריאות חותם עם, למלך, למלך עברון או למלך כמה אחרים. יש כתובת פרטית של עזר בן חגי, זה איזשהו מושל שאנחנו מכירים אותו מכמה אתרים פה בסביבה שמצאו אותו. יש הרבה מאוד צלמיות יהודאיות, אתם מכירים את הצלמיות עמוד האלה, כל הפסלויים, אתם יודעים שהיהודאים היו עובדי עבודה זרה לא קטנים, כן? לכל אחד היה איזה פסלון כזה בבית, נכון? ומה זה האבן הזאת בעצם? יפה, יש לנו פה שני אבנים, ואנחנו משחזרים שהיה פה גם, ושוב זה איזשהו מבנה עמודים, שזה שוב אנחנו מתחתים את זה כמבנה קונסטרוקטיבי, גם פה מצאנו הרבה מאוד משקולות נול בחצר שהייתה של המבנה הזה. ללמד אתכם שמצאנו גם פה וגם אפילו במזרח, זאת אומרת הפשטה, ומצאנו גרעיני פשטה, פשטה זה אחד הגידולים המרכזיים שהיו פה בסביב, בשדות מסביב, אנחנו מוצאים גם את הגרעינים עצמם וגם את המשקולות נול ששימשו להריגה מהפשטה. ומה שרציתי להגיד, בגלל שזה מבנה גדול מאוד, ושוב אנחנו באתר קטן, זה כנראה המבנה המרכזי ביותר של האתר, אנחנו מכנים אותו בשם בית חמוטל. למה חמוטל? מי זו חמוטל? אשתו של יאשיהו המלך. 1931. ניצחת. יפה. אז היא הייתה, כן, חמוטל בת ירמיהו מלבנה. אנחנו לא יודעים עליה כלום, חוץ מזה שהגיעה מלבנה. אנחנו אבל יודעים הרבה להגיד שכנראה מי שגר בלבנה היה בקשר כלשהו עם ירושלים. והנה יש לנו פה גם את כל החותמות האלה שמראות שאנחנו קשורים למנהל של ירושלים. גם במאה השביעית, זאת אומרת, גם אחרי שסנחריב, וכתוב במקורות שסנחריב לקח חלקים מתפילת יהודה והביא את זה לשליטה של האשדודים או משהו כזה, יכול להיות שזה היה איזה אנקדוטה קטנה, המשיכו לגור פה יהודאים שהיו קשורים למנהל ביהודה, ואפילו המלכה הגיעה מכאן. אז האם חמוטל גרה במבנה הזה ולכבודה עשו מבנה כזה במאה השביעית? אנחנו לא יודעים, אנחנו בכל מקרה אוהבים לקרוא לזה בית חמוטל. בואו נגיע לשער של העיר, נדבר על איך האתר סיים, ואז אנחנו גם נסיים. שם פה אפשר להתפזר, שם נאמר את הדברים. כן, ופה יש מין ספסלים כאלה, גם פה וגם שם. הספסל שם היה שלם, היה רציף. שלוש סלעים שירדו זה הכל בגלל שאני דילגתי. הזקנים והשופטים ישבו בשער? ככל הנראה, כן. עכשיו, למה אנחנו חושבים שזה השער, או למה חפרנו פה? אז שוב, אותו בחור שהזכרתי אותו קודם, בחור מוכשר מאוד, דוקטור קיס מקיני, אמר איפה יכול להיות שער העיר? פה יש לנו איזשהו שקע קטן טופוגרפי, יש לנו את נחל גוברין, הנקודה הכי קרובה, שזה מקור המים ככל נראה של העיר הזאת, נחל גוברין, אתם רואים שעד היום יש בו קנים, המים זורמים, כן, כן, המים זורמים בחורף, כן, אם הם מגיעים לפני חודשיים, לא כל הרכבים היו יכולים להגיע למצודת גלון, כי המים זורמים. לכן זה מקום, לא לדרוך יותר מדי, זהו, בסדר. תודה. ולכן החלטנו לקרוא לשטח הזה שטח G, לא בגלל שהגענו ב-ABC ל-G, אלא כי חלמנו למצוא פה גייט, שער, ואכן מצאנו שער. מה שאנחנו רואים פה, זה בעצם השלב האחרון של השער, שבעצם לשאלה שלך, האם בתקופה של חמוטל האזור היה ממוצר או לא, אז הביצור, החומת ביצורים שאנחנו רואים אותה פה למטה, חומת סוגרים, כבר לא הייתה בשימוש, כבר הייתה מחוסר, היינו רואים את זה הרבה יותר טוב שמה.
פה יכול שעשו איזשהו קו פיצור, כי אין לנו הרבה שכבות חורבן לתקופה הזאת של הבבלים. הבבלים הסתפקו בחורבן של ירושלים ושל אחיש, וכולם הבינו, כולם הבינו את הסיפור, והאמת שיש הרבה מאוד מקומות שיש איזשהו המשכיות זהירה, אולי בצורה הרבה יותר מצומצמת, אבל גם בתוך התקופה הפרסית. וגם כאן אנחנו רואים את זה, אותם מבנים ששימשו בתקופה של סוף ממלכת יהודה במאה השביעית, ממשיכים להתקיים גם בתקופה הפרסית, ואנחנו עושים פה דברים כאלה במהלך התקופה הפרסית, עד שאיפשהו, בוא נגיד את זה אחרת. זה לא שהתנ"ך שמספר לנו על חורבן של ההתיישבות אומר דברים לא נכונים. החורבן של התיישבות זה לא משהו שקורה ביום אחד, כן? לפעמים זה קורה ביום אחד, כן? אבל אם לא הרסו את הערים, הרסו את הערים המרכזיות, היישובים הקטנים ממשיכים לתפקד עוד כמה עשרות שנים, אבל כשאין שלטון ריכוזי... הם דורכים. השאלה את מי? אז השאלה, חלק נהרגו במלחמה, וחלק ברעב שהיה, והגלו. האוכלוסייה המצומצמת שנשארה, המשיכה להיות פה עד התקופה הפרסית, אנחנו מדברים על תקופה של 50-70 שנה, 100 שנה, איפשהו אפילו עוד יותר, כי יש לנו כלים 150 לפני הספירה, אבל זה לא המשיך לאורך זמן, ואין לנו פה יישוב שהמשיך, אם תקופה פרסית זה כבר תקופת שיבת ציון, ובעת שני אנחנו לא רואים פה שימנו שום דבר כבר, אין פה שום יישוב, חוץ מקנקן אחד שגלה פה בפינה. אין לי מושג, בהתחלה... זה היה ארכיאולוגים הלניסטים. זה פרסי, משהו. הסתכלתי על זה, אני מכיר טוב את הקרקע. נקודות מאוד מאוד קצרות, אנחנו משלימים את התצפית שלנו צפון ומערבה. מזרח וצפון ומערבה. אז ממזרח ומצפון לנו הרכס, הבולט הזה, זה המתני הזה, אפשר להגיד. זה אולי הרכס המרכזי שגובל בין השפלה הגבוהה לנמוכה ובין יהודה לפלשת, ולכן על הרכס הזה יושב תל גודד שדיברנו עליו קודם, ובקצה של הרכס עזקה, זה הערים הגדולות. אנחנו נמצאים כבר מערבה, ולכן אמרתי שאנחנו איזשהו מוצב קדמי יותר של יהודה כלפי פלשת. איפה נמצאת פלשת? אפשר לראות את אשדוד מודרנית, אשקלון, רואים את הבניינים שם מאחורי קיבוץ גלון, רואים את הבניינים של אשקלון, פה בשכונה הצפונית, גם את הארובות רואים, גם את הארובות של אשקלון, גם בדרומי, וקריית גת, וגת פלישתים, גת המקראית אל ספי, נמצאת בדיוק בקו ישר מולנו. רואים שם את הגבעה הקטנה שמשמאל, כמו אנטנות כאלה, זה האנטנות, זה חברת החשמל שיש ליד באחד הצפית עם שירה. מימין לדבר. כשתהיו בתל צפי, תחפשו אותי, יבקשו משירה שתגיד לכם איפה תל בורנה. יותר בולט מאשר איזה, כן. אז זו גת פלישתים, העיר המרכזית. הפלישתית סך הכל 9 קילומטר צפונית לנו, צפון מערבית לנו, צפון מזרחית לנו 9 קילומטר זו עזקה, ודרומה לנו 9 קילומטר זה לכיש. זה ממקם אותנו בדיוק במרכז. ולכן יכול להיות שהייתה פה גם אוכלוסייה פלישתית בשלב מסוים, מה שדיברנו קודם. זהו, נתפק בזה, ונרד בזהירות. תודה רבה לדוקטור אהרון טפקר. שלחתי לכם בשם.